עם השיר היפה שהיה עליו ויכוח היום, הוא בסוף, כי אני לא כותבת שירים שמחים, וההורים שלי, אמא, נכון, תמיד Well, you know, it would be really nice if you heard something happy. I am a happy person, כאילו, אני באמת שמחה, פשוט זה לא מה שנותן לי מוטיבציה לכתוב. אני חושבת שזה הדבר הכי קרוב שכתבתי לשיר שמח או חיובי. אז לכאן.